משחק החתול והעכבר של המנהיגים סביב שולחן הדיונים הפוליטי נראה חסר תוחלת מתמיד. אך יש המאמינים כי על הציבור לקחת חלק פעיל במפגשים שיובילו לניסוח הסכם פיוס בין העמים. מפגש כזה בין יומיים מתקיים בשבוע החולף ברמאללה ומזרח ירושלים. הצטרפתי לנסיעה לרמאללה לקונגרס שלום בהובלה של אזרחים ישראלים ופלסטינים. בניגוד לפעמים הקודמות, הפעם נכנסתי בתיאום עם הצבא ובליווי משטרתי של הרשות הפלסטינית. המפגש ברמאללה הוא המשך לסדרת מפגשים שבסופם ייחתם הסכם שלום בין האזרחים הישראלים לנתינים הפלסטינים. אני ימני, קשה לי להאמין שיגיעו למשהו. אני נמצא פה שלפחות אני על הקורסאות בסלון של יום שישי, אני יכול להגיד שגם אני ניסיתי. אני שירתי בצבא, בגבעתי, בתור לוחם, בתור ישראלים שרוצים לסיים את הכיבוש, רוצים לחתור למקום של הסכם. חשוב לבוא מאיזשהו מקום גם שאנחנו מבינים שהבעיה היא כאן לא בזה שהיא בסיטואציה. היא סיטואציה שייכת לכולנו ושרוצים לפתור אותה ביחד, ולא במי אשם או לא אשם. זה שיח שהוא לא נגמר. אנחנו והם לעולם לא נוכל להיות בגובה העיניים, לא בגלל שנאה ולא בגלל חישובים אחרים. באופן טבעי אנחנו יותר גדולים, אנחנו יותר חזקים, ואי אפשר לבוא למסע ומתן ולהתחזות שאנחנו שווים. השפה שמשתמשים בה כדי לתאר למה יש סכסוך, והשפה שמשתמשים בה איך לפתור את הסכסוך, אין לה שום קשר לסכסוך. זה בעיה. זאת אומרת, שאתה מדבר על משהו במונחים שאין להם קשר למה שקורה, לא פלא שלא קורה כלום. אפילו אנשים טובים, אם הם משתמשים בשפה הלא נכונה, הם יותר מזיקים מאשר מועילים. אני לא קורא זה להפרדה אתנית. למה הפרדה אתנית? הם היו פה כמונו, אנחנו נהיה מצב שאנחנו הרבה יותר מתקדמים מהם. הם רוצים היום מדינה, אין לנו שום בעיה. אני רוצה שתי מדינות לשני עמים, ואני רוצה, כמו שעוזיאל אומר, אני רוצה שאהבה תשרור. לא שאני מאמין בזה, אבל זה מה שיהיה. גילים שלנו, אנחנו צריכים לחפש אהבה. וזה עבד. וזה עבד, הם הבינו והם רוצים לאור. בעוד שבאולם המפואר לא הסכימו לדבר על העוול ההיסטורי וחוסר השוויון, בחוץ התארגנה הפגנת זעם נגד הכנס, בטענה שמדובר בנורמליזציה. פעילות שמתעלמת מאי השוויון, מצג שווא מזיק של דו-קיום ונורמליות, שמסתיר מציאות של הפרדה אתנית. بتناقش اي مفاوضات مع الاسرائيليه مع السلامه لما شبابنا بتستشهد وشبابنا في السجون بدناش اسرائيليه في مناطقنا لما كل قيادتنا مش قادره تحاكم في قضيه استشهاد اخوي الشهيد رشدي وجايبين الاسرائيليه من هون حقي انه كل الاسرائيليه تطلع من هون الشطرين منعوا ميتونين فلسطينيين ليكنس ولسكر الايروه لانه نتنوا لصد وليكنس مش شرط مشكله معك انت بس المشكله انه يكون في صحافه اسرائيليه بتعمل في رام الله او بتعمل في المدن الفلسطينيه في حين انه الصحافه الفلسطينيه ممنوعه من العمل في القدس وفي المناطق المحتله عام 48 ما بفرق بين الصحفي والمتظاهر او المواطن الفلسطيني العادي كله في دائره الاستهداف انا ذات نفسي تعرضت للاصابه مره من المرات في اثناء المواجهات والصحافه الفلسطينيه غير محميه بالمره من رصاص الاحتلال الصحفيين الفلسطينيين برضه بنرفض الكيل بمكيالين نرفض انه الصحافه الاسرائيليه تعمل في الاراضي الفلسطينيه براحتها بدون اي رقابه ان بارتنر لمساء ومتان وبيوس כשיד אחת נוסעת ונותנת, והשנייה ממשיכה לאחוז ברובה. כשהמציאות היא הפרדה, פיוס יכול לצמוח רק מתוך מאבק משותף. בזמן שברמאללה התקיימו שיחות שלום, בחברון התקיים כנס בסיסמה, כן למאבק המשותף, לא לנורמליזציה. אין ספק שמאבק משותף להפסקת הכיבוש והדיכוי וחתירה לחופש ושוויון הם תנאים הכרחיים לפני כל דיבור על הסכם שלום.